היום אנחנו בסרטון 1 על 1 עם אלמוג, אז בואו נתחיל. שלום. מה? גם אני רוצה לומר שלום. אז התחלנו, בואו נראה מי ינצח. אם אתם לא יודעים, ממש ביום רביעי, לפני ממש כמה ימים של השלום, אז קיבלתי משקפי ראייה, כי לא ראיתי טוב, אז כן. משקפי ראייה. אם אנחנו נגיע ל1,000 לייקים, אנחנו נראה לכם את אלמוג עם משקפיים, שלא נראה לי בכלל שראיתם אותו. לא, ראינו, יש לנו עדיין את השורטים, זוכר? זוכר את השורטים? כן, אבל הם רק ראו אותך פעם אחת, ועם משקפיים הם ראו אותך. אז בואו נמשיך. אני שם דמות מיוחדת במינה, שלדעתי היא אחת הדמויות המטורפות. לא, נכון, שכחתי. בואו נתחיל. נראה לי שאני מנצח את אלמוג. אתה מתחיל אלמוג? אוקיי, אני בא. טוב, אני שמתי את בי, חברים. בי דמות מטורפת, אם לא ידעתם. ונכון שזה סקין מטורף. אוקיי, אחרי זה אני לוקח את נני. נני סבירה. נני הוא בן. נני היא בת. תכתבו לנו בתגובות אם נני היא בת או נני הוא בן. אני רואה אותך. איך אתה ראית אותי ואני לא ראיתי אותך? אתה בטח ראית את הפסוקים. נכון? איי. אתה כזה קרוב. ואני הייתי כזה קרוב. לא שמעתי שהיא מטורפת. טוב, אני רגע... מי אתה שם? לא משנה. טוב, נכון. לא, אמרתי אמרתי שאני אהיה עם נני. לא משנה, לא אכפת לי. אני ראיתי אותך. זה בא 1-1. כן. כמו שאתם בטח מבינים. אתה כאן איפשהו. למה אני איתי פתאום? הנה אתה. למה זה מנצח? אני ניצחתי. 2-1. נכון שהיא מטורפת? נכון. אמרת שאת רוצה את נני לשים. לא בן! וואו מייגד, לא כמובן טוב. מבטיח על זה אני שם את נני. אבל אם אני שם את נני עד כמה אתה מחליף? לא, אני משאיר את בי. לא, אתה מנצח אותי אם אני עם נני. טוב, אתה... נני הוא גורם נזק. אוקיי. זה בינתיים 2-1 לי. לא. שנה מכה אחרונה. אני צריך לתת לך מכה. זה מטורף. זה מטורפת לחלוטין. תשימו את נני, רצית. טוב, אבל בלי שגם אתה תחליף. אתה מנצח אותי אם אני עם נני ואתה. לא, תשים איזה דמות שבא לך, אני משאיר איתה. טוב, את מי אני אשפר? יש לי המון דמויות לשפר. את מי אתה תשים? אתה משחק עם נני? אני עדיין מנצח אותך, אתה יודע. אני יודע. עכשיו אתה יותר יש לך סיכוי לנצח. 3-1, רק אמרת עכשיו לך. רק יתקרב אליך. אבל אז אתה רק תרחק ממני. אוי, טוב, אז אני מתרחק ממך. טוב, ביי. רגע, יש לך שאני אשים לך. הנה אתה, ראיתי אותך. גם אני ראיתי אותך. למה אתה לא נותן לי? מה? ב2 דקות? כן, במטורפת. לא. זה לא עושה לי מטרפת, זה שנעני הוא קבוע. טוב, תשים איזושהי דמות שבא לך. לוקח אותו. אני פשוט לא יכולה לדעת. אתה יודע איך שמים את זה, לא? אני יודע. אני יודע. נכון שאני מנצח? נו, אלמוג, אתה שם? משחק. תנו כבר לצופים שלנו להתחיל. נו, די, אלמוג, די! בוא נמשיך.
היוצא הוא הקובע, כמו שאתם בטח מבינינו כמו שאתם הגובע. בטח רואים, יש לי המון דמויות בחדשות שלא היה לי בכל הסרטונים. כמו שאני יותר טוב מהמשתמש הקודם שלי שפרצו לי אליו, אם אתם זוכרים, או שלא ראיתם עדיין את הסרטון הזה שהוא היה מזמן. כן. שפרצו לי כמה פעמים. לא, אני איתי. לא. זה מעוף. למה אני באמת לא יכול לעוף? כאילו אני בקרקון. אמור לעוף. כאילו איפה אתה? יש. לא! מה קרה? מה? למה זה זאת? לא נכון. טוב, בוא נראה כמה. טוב, אתם תחת אותי בהרבה, אני בודק. 1, 3, 4, 5. 5. אתה 5, אני 5 ואתה 1. 1, 2. 3, 4, 5. נכון. נראה לך שאני אנתח? אתה קונה לי את הברול פס, אתה זוכר? את הברול פס פלוס. לא, אמא לא מרשה לי יותר, אמא לא מרשה לי לקנות דברים בכסף. לא, אתה תביא לי. אתה אומר, כמה זה עולה אבל? 24 שקל. 34. טוב, איפה אתה? אני לך 34 שקל. באמת? היה לך עדיף את פרימו מאשר את כולם. למה אתה תמיד... טוב, בסדר, אז אני טוב, בסדר? אני מחליף לי... טוב. מה? יואנה, נכון אני פשוט מטורף. מה? נכון אני פשוט מטורף. מי? אני. וואי, למה אתה עם בי כל הזמן? רגע, למה עכשיו זה התחלף לי? אני תמיד הייתי פה ואתה היית פה. טוב, אני מבולבל. הנה אתה. מה זה היה? מה? איך, אבל אני רוצה... זה כבר 7-1. זמני. נכון שאי אפשר לשחק עם בי כבר. תשחק כבר, אני תשחק. בוא נמשיך. נכון זה פשוט תהיה מטורפת? תהיה בשקט. עכשיו הצבעת אליי. טוב, בוא נמשיך. לא כי שבא. יש לי משקפה, אני רואה מה אתה עושה. טוב, בוא נמשיך. אלמוג, בא לך עוד מעט כדורגל? אוקיי. איזה כדורגל? נו די, בוא נדבר על כדורגל, אנחנו באמצע סרטון. שאני לא, מלא. לא הבנתי על איזה כדורגל אתה מדבר. כי יש שתי כדורגל, יש כדורעול ויש כדורגל במציאות. ניצחת. כן, הבנתי שאתה מדבר על כדורגל במציאות. ניצחת. יופי 7-2. אם אתה חושב שאתה תמיד תנצח אותי, אתה תעשה. אוי, סליחה, רגע. לא עשיתי, לא הפעלתי את הסופר טעינה. לא, אני לא עושה כאן. הכל טוב. קצת שיניתי כמה דברים. שמתי דינמייק. דינמייק. הוא הכי יותר אלוף מאלמוג בטוח. מה זאת אני יכול לחלום? יו, זה פתאום יותר מהר. לא, כן, אני עשיתי את זה. למה? למה? נו, אלמוג, זה לא כיף ככה. אוקיי, בסדר, אני חושבת אני... לא, זה לא כיף שאתה יכול ללכת יותר מהר. וואי, זה צודק, זה מציק. אומייגאד, זה ממש מציק. וואי, זה מציק רצח. למה עשיתי את זה? טוב, אני... אחרי המשחק הזה אני מחבא, אבל תזכיר לי. כי אתה יודע כמה אני משחקן. וכמה פעמים שכחתי לעשות תנאים. אתה יודע כמה פעמים. נו די! זה לא כיף עם המהיר הזה. אני שם עליך גאדג'ט ואתה בורח. אני יודע, אני עכשיו מחליף את זה. למה אתה שם דברים כאלה? תחזרו רגע, אני עכשיו מחליף. ממש. באמת לא ידעתי את זה. זה למעלה. איפה המהירות? לא, זה לא המהירות פה. מהירות זה... איפה המהירות? אתה גם לא יודע להחזיר את זה? זה... יופי. זה לא היה כיף ככה. נכון.
טוב, בוא נמשיך. גנדמור. מה, תוכלו להגיד את זה כל הזמן הזה חשבתי גנדבור, כן, כל כי יהיה להם הזמן בפה. הזה נו, חברים, נו, מה אתם אומרים, שאני אנצח? חשבתי שפוקו הוא גרוע, אבל מסתבר שהוא מטורף. כן. באמת, אם אתם חושבים שפוקו הוא גרוע, אז באמת, תנסו, באמת, אתם תשחקו איתו המון זמן, ואז תבינו שהוא מטורף. גנדבור, כן, כן. מה אתה? מי ניצח? לא, אתה ניצחת, אתה ניצחת. לא, אתה. אז אני אומר לך, אתה ניצחת. ראית? אמרתי לך. יש לי משקפיים. מה משנה לי שיש לך משקפיים? איזה משקפיים אז אני יכול לראות? אתה דומה למשקפוף, ידעת? איזה משקפופים? למרות שאמא שלי קוראת למשפחה שלנו המשקפפורים או משהו כזה. כי כולכם עם משקפיים שם. גם אבא שלך, גם אתה וגם אמא שלך. נכון. אם אתם עדיין לא הבנתם, אין לי אחים. לצערי הרב. זה לא לצערך הרב. זה ממש לצערי הרב. תקשיב, כל הזמן, אמא רק, ההורים שלי רק עליי, ולא רק זה, טוב, זה שמעתי את זה בסרטון של שקשוקה, אבל זה באמת גם נכון, וגם, בלי אחים אז משעמם לך, כל הזמן רק משעמם לך, אמיתי, רק משעמם לך. באמת רק? כן, לחופשות, אז אני קם מוקדם, ואז אני עמוד בטאבלט, ואז אמא אומרת לי לשקול את הטאבלט ואין טאבלט, ואז, ושתי ההורים שלי אז, לא, ועכשיו גם אמא שלי וגם אבא שלי לא פנויים, ואני לא, ואז אני מסתעמם. טוב, בסדר, הבנו. אחר בוא נתחיל, בוא נמשיך. כמו שאתם בטח יודעים, זה רק 8-3. לא רק. ועוד מעט או יש 9-3, או יהיה 9-4, או יש 8-4. נראה לי שזה 8-4. לא בטוח. תראה, אני מחבר יותר מוביל ממך עכשיו. לא בטוח. אמרתי לך, 8. אמרת שזה... בוא נשחק על זה רגיל.